זהירות בענייני שבת, זה סבולה עצומה לעשירות. מספר את הגמרא, יוסף בוקיר שבי, היה יהודי צדיק שכל כך היה מכבד את השבת, נזהר לא לעשות שום דבר שאסור לעשות בשבת, ולכבד את השבת באוכל טוב, בכל הדברים הטובים, עד שכך קראו לו כבר, יוסף בוקיר שבת, כך נהיה השם שלו. אז היה גוי אחד, שכן שלו, שהיה עשיר גדול, ואמרו לו חוזים בכוכבים, שכל הנכסים שלו בסוף יהיו של יוסף בוקיר שבת. אז הוא התרגז מאוד, מה הוא עשה? הלך מחר את כל הנכסים שלו, וקנה בהם מרגלית, יהלום יקר מאוד, הוא רצה לשמור אותו כל הזמן, שבטוח שזה אצלו, אפילו לא רצה לשים אותו בכספת או בארון, איפה שם אותו? תפר אותו לכובע שלו. יום אחד הוא עבר בנהר, פתאום בר רוח חזקה, העיפה לו את הכובע לתוך הנהר. בא דג גדול ובלע את הכובע שלו עם היהלום. יום אחד הדייגים דגו את הדג הזה בערב שבת. אמרו, מי עכשיו יסכים לקנות כזה דג גדול, עולה הרבה כסף? אמרו, לכו, לכו ליוסף בוקיר שבת, הוא בשביל שבת הכל יעשה. הלכו אליו, קנה את זה, חתך אותו, מצא בו יהלום, ונהיה השיר הכי גדול. פגש אותו אב סבא, יש אומרים שזה אליהו הנביא. כך מביאים תוספות מסכת חולין פרק ראשון, שיש אומרים שכל מקום שכתוב אב סבא בש"ס, זה אליהו הנביא. אמר, מאן דאזיב שבתא, פרי שבתא. מי שמוציא כסף עבור השבת, השבת מחזירה לו את הכסף. יש כאלו שאומרים שהם רוצים לפתוח מרכולים בשבת בשביל להרוויח כסף, חנויות, שידעו הם לא מרוויחים, רק מפסידים, הפוך. אם הם יוותרו על הכסף הזה עבור השבת, השבת תחזיר להם את הכסף הזה בכפלי כפליים.